אז בוקר טוב טיק טוק, כאן אורן. והיום הכנתי לי את המיונז. עכשיו המיונז הזה זה פשוט מיונז ספייסי מיונז מחלב סויה וקסנטן גם. זה 100 גרם, שזה פשוט זה באזור ה-60 קלוריות. אמרתי את זה אני איתם איתכם. הכנתי את זה אתמול בערב בסוף. זאת התוצאה הסופית של הקציצה שעשיתי. זה פשוט תתפו בדף אורז, ככה שיהיה לזה קצת יותר פחמימה. לאחד כזה יש 125 קלוריות ו-15 גרם חלבון ו-7 גרם פחמימה, וזה 4 גרם שומן. עם הדף אורז זה 15 גרם פחמימה. עכשיו, כל הקטע הזה שרציתי לטבול את זה, בעבודה לי הייתי גם שמתי פה איזה סכין, שאני כאילו אחתוך את זה, אבל כל הקטע הזה לטבול את זה, הוא ממש כמו בספייסי מיונז, כמו אגרול כזה. זה הצעה פשוט, זה הצעה פסיכית. כאילו, הכנתי את זה חודשיים, כאילו, לא, כמה חודשים. אז היה לי איזה מקרה, ואז נשאר לי כמה פחיות, כאילו, הייתי בצבא, ואז מילואים, ונשאר לי כמה פחיות שימורים בתיק, מסתבר. אז כאילו, היה שבת אתמול היה שבת, ובקריית שמונה במוצאי שבת דברים לא פתוחים. חוץ מזה, ואגב, למה אני גר בקריית שמונה? זה סיפור לסרטון אחר. במקור אני מחדרה. אז פשוט היה לי חומוס, היה לי אמנון, לא היה לי איפה לקנות שום דבר אחר. אמרתי לג'מיני, טוב, תכין לי משהו. אז קצת סידרתי את זה לפי מה שאני אוהב, כי לא היה לי פטרוזיליה, אז שמתי יותר כוסברה. מעולה. זה העבודה. בכל זאת, והאמת, יצא לא רע לאוכל כל השבוע, כי יש לי איזה קורס שאני הולך לעשות, ואז בעצם זה יהיה לי מאוד קל פשוט לטבול את זה ולאכול. וגם מרגיש לי כאילו אג רול עם דגים, ויטבול בספייסי מיונז, זה יצא ממש טוב. יש גם עוד מתכונים של מיונז שעם חלבון ביצה, המבושל וכל זה, אני גם צריך לטוב את זה. והיום אני כבר שתיתי את הקולגן. אחרי זה אני הולך לעשות עוד 20 דקות תהיה שעה. אני עושה את האיזומטרי בייספס, שאני מחזיק ככה את המשקל. גם העליתי משקל מ-2.5 ל-5 קילו. אני בבית עוד משקולות אחרים, אבל זה כן היה מספיק, כאילו לא הרגשתי שזה כואב לי, וגם עשיתי פחות זמן, והרגשתי ממש טוב אחרי. היום יש לי אימון A, שאני עושה 4 סטים של 15 שכיבות צמיחה, ועוד סט אחד של 5 שאני רוצה לנסות לעשות, אבל זה אחרי העבודה. ווואי רייס שאני שוכב על הבטן, על המיטת בנץ' שיש לי, זה עושה כאלה, שזה בעצם מחזק לי את הכתף כמו ליטרל רייס, רק שזה פחות מערב לי תגיד שהבייספס כרגע, כל עוד אני עובד עליו. אני אשרוף 742 קלוריות עם הגרמין, ובערב
אחרי זה אני אשתה עוד קולגן, אני עושה עוד איזומטר בעשר. ואני צריך להתחיל לחשוב מה אני אוכל בשבועות, כי שבועות לא יוצא לי ביום המסע, ויש לי גם צ'יט אחרי שבועות, אז אני צריך לחשוב איזה מאכלים אני עושה לעצמי, כדי שאני גם ייהנה משבועות וגם זה. אז עד כאן חברים, נתראה בסרטון הבא, תשמרו על הבריאות, זה חשוב, אחרי הסרטון הזה אני הולך לשתות 500 חצי ליטר מים.